עובדה שכל ישראלי צריך להכיר על הסיפור של כולנו. במשהד שבאיראן הסתירה קהילה שלמה את יהדותה במשך 120 שנה. הבנות היו מאורסות מיום לידתן כדי למנוע נישואים למוסלמים, ואת הבנים מלו בחשאי. למרות הקושי הנורא, הצליחה הקהילה לשמור על יהדותה. עם אחד, זה כל הסיפור. משלימים את הפרקים החסרים בסיפור של כולנו. משרד החינוך מיישם את מסקנות ועדת ביטון להעצמת מורשת יהדות ספרד והמזרח.